נכון? יפה. אז הוא אומר כזה דבר, כשאתה חושב על היש קיר, באותה שנייה שאתה חושב, באותה שנייה שאתה חושב על היש קיר, יש שתי אפשרות, או שאתה חושב על האין קיר, גם או שלא. אם אתה חושב גם על האין קיר, אתה חושב על היש קיר, אז זה גם לא יכול להיות, כי אתה יכול לחשוב שני דברים הפוכים. הדבר שני, גם אם אתה חושב על האין קיר, תוך כדי שאתה חושב על היש קיר, אז למה החלטת שיש? אולי אין. הדבר שני, ואם באותו רגע שאתה חושב על היש קיר, אתה לא חושב על האין קיר, אז איך אתה יודע מה זה יש קיר? אחר עשיתי את השאלה יותר מתוחכמת. יותר כזה, יותר חזקה. כן, זאת השאלה. ומה האמת? מה האמת? זה נכון? קודם כל, מהבית מסוים, זה נכון. באמת אתה לא יודע שום דבר בוודאות, כי... או שאתה לא חושב על ההפך שלו ואז אתה לא מבין מה אתה אומר, או שאתה חושב על ההפך שלו וגם אז אתה לא מבין מה אתה אומר. לכן אתה לא בטוח משום דבר, כי כדי להיות בטוח אתה צריך לחשוב רק על זה, ואם אתה חושב רק על זה אז אתה לא מבין מה אמרת, ואם אתה חושב גם על ההפך אז אתה גם מבין מה אמרת. וגם בבית מסוים זה נכון. וגם אם אני חושב, אז אני צריך בתוך החשיבה לעשות אותה פעולה, אז גם לא יודעים שאני חושב על משהו. עוד פעם, עוד פעם. אני אומר, גם אני חושב על אין קיר, מה זה אין קיר? אין קיר זה איתך, אין קיר זה איתך. לא, זה לא דבר, אני אגיד אין פה פיל, זה להגיד אין פה פיל. זה לא פיל. זה חנדה שאין פיל, כי אם תוך כדי האין אני חושב על היש, אז אולי יש. אם אני לא חושב על היש, אז מה זה אין? כן. קודם כל אתה צודק, לכן מהבית מסוים, באמת, אתה לא יכול לדעת שום דבר בוודאות, כי אם אתה חושב עליו ולא על ההפך שלו, אז אתה לא מבין אותו, ואם אתה חושב על ההפך שלו, אז אתה לא יודע שהוא ודאי. גם בבית מסוים. עכשיו, מהבית אחר, מה האמת? האמת היא שאתה לא יכול לחשוב על שני דברים הפוכים בבת אחת באופן מוחלט. אני אדייק את זה יותר. אתה לא יכול לחשוב באופן מוחלט על שני הפכים מוחלטים. לדוגמה, יש פיל אין פיל ושני הפכים מוחלטים. אתה לא יכול לחשוב באופן מוחלט על שניהם ברגע אחד. אבל אתה כן יכול לחשוב באופן יחסי על שני הפכים. עכשיו, קודם כל זה אומר שאתה כן יכול לחשוב על שני הפכים בבת אחת, אבל באופן יחסי. עכשיו, כשאתה חושב על יש פיל, נגיד יש קיר, מה שקורה לך במוח, שתוך כדי זה באופן יחסי, אתה חושב גם על אין, אבל אתה פחות חושב על האין ויותר חושב על היש. ולכן אתה אומר יש. היש ביחס לאין, אבל אתה פחות חושב על האין ויותר חושב על היש. ומה האמת? יש פה עוד אמת נוספת. שעל ה-N אתה חושב נגיד שנייה לפני. ועל ה-יש אתה חושב בשנייה הבאה, ואז בשנייה שאתה חושב על ה-יש, אתה חושב על ה-יש, אבל יש לך רשימו מהזיכרון של ה-N. שרשימו זה גם סוג של חושב בסופו של דבר. אז הרשימו הזה, זה הפונקציה שהיא מייצרת את הדבר בעצם. הרשימו זה, מה זה רשימו? רשימו זה מחשבה חלשה. מחשבה יחסית. עכשיו, מאחר שיש מחשבה יחסית בתוך המחשבה המוחלטת, זה אומר שגם מוחלטת למוחלט. זאת אומרת, אם אתה חושב על משהו, ותוך כדי זה יש לך רשימו במחשבה הנגדית שלו כדי להגדיר אותו, זה אומר שתוך כדי זה גם עליו, על מה שאתה חושב, אתה לא חושב באופן מלא. קצת כמו, נגיד, זיכרון לטווח קצר, כזה... פי דעות כזה. שאל את השאלה שלך מההתחלה, אז מה הבנת בעצם מכל הסיפור? אבל יש לי... לא, אני הבנת מה אתה אומר, אני רוצה אבל עדיין להבין איזה משהו לפנים. כן. עדיין ברגע שאני אהיה ב... אני משחק עם היש והאין. עדיין כשאני במקום אחד ביש, זה כאילו אני בעצם מדבר על כלום. כאילו בשל עצמו הוא כלום, יש קיר. יש קיר בי האין זה שום דבר. אז כאילו אני אומר, זה שום דבר, והזה כשלעצמו בלי היש הוא גם שום תסביר דבר. תסביר אותה. אני אומר, יש קיר, אין דבר כזה, יש קיר בי האין קיר. נכון? כן, זה ברור, לא? כלומר, הוא כשלעצמו, זה כלום. אם היה רק יש קיר ואתה לא יודע מה זה אין קיר, אז אתה לא יודע מה זה יש קיר. נכון. אם בן אדם היה יודע שיש משהו והוא לא יודע מה זה אין, בוא נגיד ניקח דוגמה בשביל שהדיון לא יהיה פילוסופי, בוא נגיד ניקח כסף. נגיד אתה אומר, אני יודע, יש לי כסף. נגיד, יש לך כסף, יש לי כסף. עכשיו, אתה יודע מה זה אין כסף? אם אתה אומר לו, אני לא יודע מה זה אין כסף. אתה אין לך שבט של מושג מה זה אין כסף? לא, אני לא יודע מה זה אין כסף. אז מה זה יש כסף? לא, יכול להיות שאתה יודע מה זה כסף, כי אתה יודע מה זה פיל. אבל השאלה אם אתה יודע מה זה יש כסף ביחס לאין כסף. אתה לא יודע מה זה אין, אם אין עבורך משמעות לאין כסף, אז גם אין משמעות עבורך ליש כסף. מה תמשיך? זאת אומרת שתוך כדי שחשבת על יש לי כסף,
היית צריך לחשוב ולא אין לי כסף. נכון. זאת אומרת שחשבת שאולי אין לך כסף. נכון. זאת אומרת שעבר לך בראש מחשבה, אין לי כסף, לא, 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 יש לי כסף. אוקיי, אז אם... אז איך ידעת שאין לך, שיש לך, אולי אין לך? נכון. ומה האמת? שזה נכון. באופן יחסי זה גם נכון. אבל אני שואל איזה משהו אחר טיפה. אני אומר, זה משחק בין הניגודים, אבל ברגע שאני נמצא בניגוד מסוים, הוא כשל עצמו זה שום דבר. בלי שאני קופץ. נכון, אמת. ואז במקום, בניגוד השני, גם הוא שום דבר. נכון, אמת. אז זה כאילו כלום וכלום וכלום וכלום, ואז יש משהו. נכון, אמת. מה זה אומר? אפס ועוד אפס שווה אחד. שוות אחד. מה? בעיניך כרגע. זה שאלה, אין לי. זה אחת ההוכחות שאי אפשר לדעת כלום. כי אתה אומר, אם להגיד אין, להגיד אין קיר, זה לא אומר כלום. להגיד יש קיר, זה לא אומר כלום. אז מה, אם אני אקח כלום וכלום ואני אשים אותם ביחד, יצא משהו? נכון, זו שאלה. זו שאלה, נכון, זו שאלה. אבל מה מהות השאלה? אבל מה מהות השאלה? מהות השאלה זה בעצם להגיד, אם המהות של הדבר היא כלום, המהות של השני היא גם כלום, אז איך יכול לקחתי, איך יכול לקחתי שני דברים שהם כלום, הפכתי, מצרתי במשהו חדש. זה כמו לשאול, איך מכלום נוצר משהו? נכון. נכון, זאת השאלה של המהות והצורה. עכשיו, וכדי לצאת מהלופ הזה, ואין לזה תשובה. וכדי לצאת מהלופ הזה, אתה צריך אולי להגיע למסקנה. אתה איתנו? אתה מבין איפה הגענו? כן. ראית שהגענו למקום שכלום, מכלום נהיה משהו? זה לכשעצמו אין המשמעות, זה לכשעצמו אין המשמעות, אבל ביחד יש למשמעות, איך זה יכול להיות? אתה יכול להיות שאפס עוד אפס שווה משהו. והדרך היחידה לצאת מהשאלה הזאת היא על ידי שתגיד משהו עוד יותר לא הגיוני, והוא שאין הבדל בין כלום למשהו. אם תגיע למסקנה שכשאתה אומר יש קיר בפני עצמו על איזשהו משמעות, ויש קיר ביחס לאין קיר, יש לזה משמעות, אם תגיד אין הבדל בין יש משמעות לאין משמעות, שניהם זה אותו דבר, אז לא יתן לך את השאלה איך מכלום נוצר משהו, כי זה אותו דבר. אתה הבנת? יכול לחזור על זה? קודם תחזור אתה, רגע אני אחזור עוד פעם. נראה לי מה שאמרתי זה שאני אומר יש את הצד של אין כלום בשני הצדדים ויש את הצד של יש משהו בגלל המשחק של הניגודים וביניהם אין הבדל. נכון, שאז מה זה אומר? שאז מה זה אומר? אין הבדל מה זה אומר ששניהם מה? שלהגיד יש קיר או אין קיר? סתם. בדרך כלל אנשים חושבים שלהגיד שאין הבדל, אז זה אומר טוב, ולכן גם כשאתה אומר שיש קיר, זה כאילו לא אמרת כלום. לא נכון. אז אתה בעצם אומר שיש הבדל, ושניהם הולכים למוחלט או למהות. להגיד אין הבדל זה להגיד שלהגיד כלום ולהגיד משהו זה אותו דבר. זאת אומרת, אתה יכול להגיד להתייחס לכלום כאל משהו ולמשהו כאל כלום. נכון. אז אין שאלה. עכשיו זה הכי לא הגיוני. אבל אם תחשוב ככה, לא תהיה לך שום שאלה. אם אתה תשאל את עצמך מה האמת, אתה תראה שאתה לא בטוח שיש הבדל בין המהות שהיא כלום לבין הצורה של היחסי. תקשיב, תתרכז. אתה אומר, יש קיר בפני עצמו על איזה משמעות. אין קיר בפני עצמו על איזה משמעות. יפה. עכשיו, אתה אומר, יש קיר ביחס לאין קיר, יש איזה משמעות. נכון? נכון. האם אתה בטוח שיש הבדל בין היש משמעות לאין משמעות? עכשיו, בתחושת האינסטינקט, אתה אומר, כן, זה יש משמעות, זה משמעות, כאילו. פה יש לי מידע, פה אין לי כלום. אז כאילו אתה לוקח כבר את התוצאה של, אני לקחתי כלום וכלום וכלום, ואז יש משהו, אז אתה אומר התוצאה, התוצאה של האפקט הזה, בין הכלומים שנוצר משהו, לבין אין כלום, לפני התוצאה, שם אתה אומר אין הבדל ביניהם. נכון. כאילו, אחרי הבריאה, לפני הבריאה, אין לזה משמעות. יפה, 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 הנה, קלט. עלית על הסיפור. יפה. ולהבין את זה, זה נקרא להאמין באלוהים. להבין את זה, אם אתה מבין את זה עד הסוף, אז בעצם אתה מאמין באלוהים, כי אתה מאמין שאתה מאמין במחוץ לשכל. אבל עדיין בצד של הנפרדות, יש את האשליה שאני לא מבין איך היא קורית. עדיין יש כאילו את ה... אז יש לך שאלה? כן. אולי אין הבדל בין נפרדות לאחדות?